היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, ושכחתי לכבות את המזגן, אז רגע, זהו. אני פשוט שונאת שזה עושה רעש. בכל מקרה, צריך לנקות את העדשה. או, עכשיו נקי. אז כמו שאתם רואים, אני באה בערך פיג'מה שלי. אני לא מאופרת ולא עשיתי שיער ולא כלום, ואתם בטח שואלים את עצמכם למה. לא, אתם לא באמת שואלים את זה, אבל לא משנה, אני אסביר לכם. אז כמו שאתם יודעים, ממש בקרוב פורים, ובדיוק קיבלתי מחברת לגו מוצר חדש שלהם שנקרא לגו חברות. זה בעצם לגו שנועד להרכיב עם חברות. כמו שאתם רואים, אני בדד. בכל מקרה, תדמיינו שיש איתי חברה שעוזרת לי להרכיב את זה. אז בגלל שהסרטון הזה הוא שיתוף פעולה עם לגו חברות, אז עלה לי רעיון שבעצם ב-24 דקות בלבד אני הולכת להתחפש לאותו לגו שאני בדיוק כרגע הרכבתי. אגב, תכתבו לי בתגובות למה אתם מתחפשים בפורים. בואו נתעלם מהפיצעון הקטן שגדל לי פה, ובואו ננסה להגיע ל-4444 לייקים. ואם אתם רוצים לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש, אז פשוט תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. ואני חושבת שממש חפרתי, אז בוא נתחיל, אימאלה. אני בלחץ, וואו. אני מסוגלת. 3, 2, 1, התחלנו. אז רגע, לא, עכשיו ברצינות. יש לה נעליים בצבע תכלת. האמת שיש לי נעליים בצבע תכלת, אבל אוי, הן לא גבוהות, והנעליים שלה גבוהות, ולי יש נעליים נמוכות. אוף, טוב, כבר התחלנו על רגל שמאל. אוי, אתם רוצים לראות את הארון שלי? טן, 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 פה כל הנעליים שלי, וגם פה, וגם פה. למצוא את הנעליים. טוב, כבר בלגנתי את החדר. הדבר הבא שאני רואה שיש לה, להרכיב אותה. לא, השיער שלה. אל תמותי לי, אני מצילה אותך, מאמי. יש לה כאילו חצאי ג'ינס, או מכנס קצר של ג'ינס. אין לי חצאי ג'ינס כחולה, או שיש לי, פשוט נראה לי שהיא לא עולה עליי. אז נצטרך להסתפק בשורט כחול. תראו את הבלגן שעשיתי בחדר שלי. טן טן טן. הנה, פה אמור להיות השורט הכחול. או, מצאתי שורט. אבל הוא טיפה ארוך. אולי יש לי משהו יותר טוב? לא, אבל זה לא כחול, וזה כן שורט קצר יותר, לא משנה. אוקיי, הדבר הבא שאני צריכה זה חולצה צהובה, או יותר נכון גופייה צהובה, אין לי. מה אני עושה? טוב, מיכל, תתאפסי על עצמך. אז יש לי פה חולצה צהובה, הכל נופל. זה סבבה? זה גם צהוב. אוי, כמה צהוב יש לי? מה זה, גם זה צהוב? המרץ שלי. יו, כמה זמן? סבבה. איזה חולצה אני אלך? אז אלו האופציות לחולצה הצהובה. החולצה הצהובה שלה, אז אין לה על זה ציור. אז אני צריכה משהו שהציור לא בולט. נראה לי אני אלך על זה. יאללה, קדימה, לסדר. להכניס לארון. חברים, יש לנו חולצה, רשום על זה הני, בוא נתעלם ממה שרשום על זה. זה דבש באנגלית. הדבר הבא שאני רואה עליה זה כזה וסט ג'ינס כחול, תכלת יותר נכון, לא יודעת. בכל מקרה, יש לי כזה, למזלי. האמת שזה ממש לא הטעם שלי, אבל שמרתי את זה לאירועים מיוחדים שאני ארצה. הנה זה, שלום לך מתוק, יא, זה בול מה שיש לה. תראו את הווסט שלה, ותראו את הווסט שלי, זה דווקא דומה, לא? עוד 14 דקות, חברים. אז כמו שאתם רואים, יש לה פה שרשראות, ויש לה שרשרת של תו נגינה. הרגע הזה שאין לי שרשרת של תו נגינה, אז אני פשוט עושים מלא שרשראות על עצמי, כי אין מה לעשות, צריך לאלתר. אז פה כל השרשראות שלי. האמת שהשרשראות האלה, אני כמעט ולא נוגעת בהן, אני באמת שומרת את זה לאירועים מיוחדים. זה יתאים לי לתחפושת. קדימה, תצא, נו. ייי! אז לקחתי שתי שרשראות מגניבות. אומייגאד, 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 אומייגאד. טוב, אני כן צריכה להתחיל להיכנס לפאניקה. אני לא מאמינה שיש לה את זה. אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל יש לה סוג של ציור על הפנים. אז אני צריכה עכשיו להתאפר בדיוק כמו שהיא מאופרת, אז בואו נעשה את זה ממש מהר. טוב, יאללה. טוב. אני צריכה אודם חום. הנה, אודם חום. אני מתחילה להתחרט שלא סידרתי דברים לפני כן. מצאתי עיפרון שחור. יש לה כזה זהב על העין. ייי, מצאתי זהב.
אני חושבת ש... איי! הכל נופל. אוקיי, כמה זמן נשאר? אוי, לא, לא, לא. לא! ניקיטה, אל תתקשר עכשיו. למה ניקיטה מתקשר אליי עכשיו? אומייגאד. 6:51. אומייגאד. בגלל שעוד שנייה הזמן נגמר, אני הולכת להתלבש, אז... טאדה, יופי. אוי, לא. שרשרות הסתבכו לי. נו, למה הכל קורה לי? לא! איך אני אשים את זה? או, אני גרועה בלשים שרשרות לבן. אני לא מאמינה, זה מסתבך לי. למה? יו, זה סרטון כישלון, תראו מה קרה לשרשרת. לא, אוף, מה אני עושה? טוב, אני לא מבזבזת על זה זמן, די, די, די. 4 דקות. יאללה, יאללה, קדימה. שלום, לווסט שלי. אני צריכה מישהו שיבוא ויעזור לי. אוקיי, נעליים. ייי! בחיים שלי לא מיירתי כל כך מהר. למה? למה עכשיו שתיהן מסתבכות לי? אני צריכה שרשראות אחרות? יש, יש, יש! גם זאתי טובה, נכון? ייי! ייי, עכשיו אני צריכה עוד אחת קטנה. אוי לא! קראתי את השרשרת. 2:33. איפור, תנק יו, נקסט! אוי, אני צריכה גם לסלסל את השיער! יש לה... טלטלים! מה אני עושה? אוקיי, זה מצויר לה כמו מכת ברק בעין שמאל. מהר אני צריכה לעשות את זה, מהר. ככה וככה. אומייגאד! הרסתי את העיפרון. אז ככה וככה. יואו, אני לא יכולה עם הלחץ הזה. אוי, זה מלחיץ אותי. ככה וככה. אוי לא, העיפרון מת. אני צריכה מברשת. דקה. אני אקח את הזהב הזה פה. ככה. מושלם. איזה יופי. אוי, לא, מה אני עושה? טוב, זה בערך טוב, בערך. כאילו, זה לא כזה נורא. בעצם כן, לא משנה. 29 שניות. עוד אין חום. לא יכולה, אני ממהרת, זה מלחיץ אותי. אוי, לא, יצאתי מהקווים. אין, אני, כשאני לא רואה, בלי המשקפיים שלי, הכל יוצא לי על הפנים. נקסט, הגבות. טוב. לא! לא! למה? אוף! די! סתום! ייי! זה המראה הסופי, חברים! וואו, כל כך דומה, אתם לא מבינים כמה, כאילו. אני לא מבינה מה עשיתי. זה באמת נראה מזעזע. נכון? זה נראה ממש רע. בראש שלי זה נראה הרבה יותר טוב, ואז איך ש... כאילו, לא יודעת, אני נראית כמו ילדה עבודה. אז ככה היא נראית, וככה אני נראית. נראה לי זה הכי גרוע שעשיתי. אתם תרשו לי ככה לרמות כמו פעם קודמת. פשוט ממש בא לי לעשות טלטלים בשיער, בדיוק כמו הדמות. אני אקח את הבייביליס שלי, ואני אחבר אותו. טוב, בואו נתחיל לסלסל את השיער. מה, אני אתחיל עכשיו לסלסל את כל השיער? אין לי כוח. זה גם לא יצא לי כמו הטלטלים שלה. טוב, אני מבטרת. קיצר לא רימיתי בסוף. אז ככה כישלון נראה. עכשיו אני אלך לפינה ואחשוב על מה שעשיתי. ואני חייבת להוריד את זה דחוף, למה זה מלחלך אותי? תגידו לי אם אתם חושבים שהצלחתי או לא. ברור שלא, על מי אני עובדת? אגב, זה הבלגן שיצרתי לי בחדר, וואו. תהנו מה... אומייגאד, היא מלא. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון. תודה ללגו שבזכותם הכנתי לכם את הסרטון הזה, ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא ופורים שמח. ביי!